אנחנו במלחמת קיום שנכפתה עלינו, שבה אנחנו מנצחים צעד אחר צעד את אויבינו. אזרחי ישראל, אתמול נפתח פרק חדש, פרק דרמטי בהיסטוריה של המזרח התיכון. אתמול נפל דבר, תרתי משמע. משטר אסד בסוריה, חוליה מרכזית בציר הרשע של איראן, קרס אחר 54 שנים. אזרחי ישראל, קריסת המשטר הסורי היא תוצאה ישירה של המכות הקשות שהנחתנו על חמאס, על חיזבאללה ועל איראן. הוא היה הציר המקשר בין חיזבאללה, סוריה ואיראן. ולכן חיסולו של נסראללה היה נקודת מפנה בקריסת הציר. נסראללה כבר לא איתנו, וגם הציר כבר לא מה שהיה. אנחנו מפרקים אותו שלב אחר שלב. איראן פילסה נתיב של טרור מהמפרץ הפרסי עד הים התיכון. מאיראן לעיראק, מעיראק לסוריה, מסוריה ללבנון. בדרום הם חיפשו את החמאס, בדרום הרחוק יותר את החות'ים, שגם עליהם הנחתנו מכות קשות. הופך היום למציאות. אזרחי ישראל, אחרי נפילת המשטר בדמשק, חמאס מבודד יותר מתמיד. הוא קיווה להתלכדות הזירות, במקום זה הוא קיבל את התפוררות הזירות. הוא ציפה לעזרה מחיזבאללה, לקחנו לו את זה. הוא ציפה לעזרה מאיראן, גם את זה לקחנו לו. הוא ציפה לעזרה ממשטר אסד, טוב, זה כבר לא יקרה. בידוד החמאס פותח פתח נוסף לקידום עסקה שתשיב את חטופינו.